שלום כאן דני בן יצחק, אנו עדיין במרתון הבגרויות לשאלון 807, 5 יחידות לימוד. לפי טבלת המעקב, אני רואה שאנחנו מטפלים כעת בחורף תשע"ו 2016. נתחיל עם שאלה אחת, גיאומטריה אנליטית, השאלה היא כזו: מעגל שמרכזו על ציר ה-X עובר דרך הנקודות 1.4 ו-6.3 שאינן קודקודי המלבן שבציור. הצלע AB של המלבן ABCD מונחת על ישר העובר דרך נקודות אלו. אוקיי, שימו לב AB, אם אני אמשיך את AB לאינסוף, אז זה עובר דרך 1, 4 ומינוס 6, 3. קודקודי המלבן ABCD נמצאים ברביע הראשון וברביע השני כמתואר בציור. לא לשכוח, רביע הראשון נמצא כאן, זה רביע שני. א', מצא את נקודות החיתוך של המעגל עם ציר ה-X. נתחיל לפי הסדר, ואנחנו נעשה את זה בשיטה טכנית. אני יודע שיש עוד כמה שיטות שאפשר לפתור את התרגיל הזה, אבל כרגע אנחנו נסתפק בדרך הפשוטה ביותר, ויש לנו מספיק זמן לפתור את התרגיל הזה. אנחנו נתחיל בזה שאנחנו נכתוב שמשוואת מעגל, שמרכזו, אם אתם שמים לב, כתוב לנו על ציר ה-X, שמרכזו נניח אני אכתוב על ציר ה-x, זה יכול להיות, נכתוב x פסיק 0, a פסיק 0 אז זה יהיה, שמרכזו a פסיק 0 על ציר ה-x הוא, זה פשוט יהיה x פחות שיעור ה-x כאן שהוא a, בסוגריים בריבוע, ועוד y פחות 0 בריבוע, אני אכתוב פשוט y בריבוע, ושווה כמובן לרדיוס בריבוע. נכתוב כש-R הוא רדיוס או מעגל. מקווה שזה ירענן את הזיכרון לכל אחד. מאוד חשוב שתזכרו את משוואת המעגל. אז זו משוואת מעגל. אם זה עובר דרך נקודות 1.4 ו-6.3, אז אנחנו נוכל להציב את הנקודות. נכתוב עציב. את הנקודות 1.4 ו-6.3 במשוואת המעגל ואקבל את מערכת המשוואות פשוט בואו נציב, אם אני מציב 1 ו-4 אז יהיה לי 1 פחות a בסוגריים בריבוע ועוד 4 בריבוע שווה ל 4 ריבוע. נציב מינוס 6 פסיק 3 אז יהיה מינוס 6 פחות a בסוגריים בריבוע ועוד 3 בריבוע שווה ל 4 ריבוע. עכשיו, אפשר לפתור זאת פשוט על ידי השוואה. אז מכאן נובע ש-1 פחות a בסוגריים בריבוע ועוד 16 שווה ל 6 פחות a בסוגריים בריבוע ועוד 9. נפתח סוגריים לפי נוסחאות כפל המקוצר, אז יש לנו כאן 1 מינוס 2a ועוד a בריבוע ועוד 16 שווה ל... מינוס 6 כפול מינוס 6 זה 36, 2 כפול מינוס 6 כפול מינוס A זה פלוס 12A, ועוד A בריבוע, ועוד 9, ושימו לב שמדובר במשוואה ליניארית, קווית. A בריבוע ו-A בריבוע מתבטל. אפשר לקבץ, לכנס איברים דומים יותר נכון, אז יהיה 17 פחות 2A שווה ל-45 ועוד 12A, נעביר את 45 לאגף שמאל ואת מינוס 2a נעביר לאגף ימין. 17 פחות 45 זה מינוס 28, וכאן נקבל 14a. נחלק במקדם של a שהוא 14, ונקבל שa שווה למינוס 2. ברגע שאני יודע ש-a שווה למינוס 2, אז אני יכול לכתוב מחדש את משוואת המעגל, זה x פחות מינוס 2 זה ועוד 2, סוגריים בריבוע, ועוד y בריבוע שווה, ואז אני אומר, רגע, לא מצאתי בעצם את r בריבוע, אז אני פשוט אציב באחת המשוואות. נציב נניח במשוואה הראשונה, אז 1 פחות a זה בעצם... 1 ועוד 2 בסוגריים בריבוע, ועוד 16 שווה ל 4 ריבוע. בעצם יצא לנו ש-9 ועוד 16 זה 25 שווה ל 4 ריבוע. אז כאן אני כותב 25. אוקיי? עכשיו יש לנו את משוואת המעגל, אני מסגר אותה בתכלת, זה עדיין לא הפתרון שלנו. באופן טכני, אם אני מחפש נקודות חיתוך עם ציר ה-X, אני יכול פשוט להציב Y שווה 0. כעת אציב Y שווה 0 ואמצא את נקודות החיתוך של המעגל עם ציר ה-X. אוקיי, okay. אז יש לי x ועוד 2 בסוגריים בריבוע, ועוד 0 בריבוע זה פשוט 0, שווה ל-25. מה שאני יכול לעשות כאן, אני מקווה שאתם זוכרים, אם יש לי משהו בריבוע ששווה ל-25, אני אסתיר לכם רגע את זה. זה אומר 5 בריבוע זה 25, או מינוס 5 בריבוע זה 25, זה אומר מה שהסתרתי כאן בתוך הסוגריים זה פלוס או מינוס שורש של 25. ואז אני מפצל למקרים. אז או ש-x ועוד 2 שווה ל-5, או ש-x ועוד 2 שווה ל-5. ואז אפשרות אחת היא ש-x שווה 3, כלומר נקודת החיתוך היא 3.0, וכאן יש לי x שווה ל-7. אז הנקודה היא מינוס 7.0. נכתוב כאן נקודות החיתוך. הן אלו. פשוט נמסגר את הפתרון. קחו כמה שניות וודאו שהכל ברור. אם למישהו עדיין יש שאלות הוא כמובן מוזמן להגיב ולשאול. אם הכל היה ברור, אז אנחנו נתקדם לסעיף הבא. אז בסעיף הבא מבקשים ממני למצוא את שטח המלבן. נקרא קודם כל מה כתוב לי כאן. המשכי הצלעות AD ו-Bc, BC, BC ו-AD, עוברים דרך נקודות החיתוך של המעגל עם ציר ה-X. נתון כי המרחק של DC מראשית הצירים הוא שורש של 2. מצא את שטח המלבן ABCD. אז קודם כל אני אנסה להבין מה בעצם נתנו לי כאן. אם אני ממשיך את AD, כאן יש לנו איזה נקודה, ואני ממשיך את BC, אז כאן יש לי גם נקודה, אני מקבל את הנקודות שמצאתי. את 3.0 ומינוס 7.0. בואו נכתוב זאת. הנקודה כאן הייתה צריכה להיות טיפ-טיפה ימינה יותר. זה המצב. ואומרים לי שהמרחק של הצלע DC מראשית הצירים הוא שורש 2. זה אומר אם אני מוריד הנח כאן, קח צבע אדום. אורך האנח הזה הוא בעצם שורש 2. אוקיי, זה המרחק מראשית הצירים לישר. וההוראה היא למצוא את שטח המלבן A, B, C, D. אז העתקתי לדף חדש את התרגיל, ועכשיו אנחנו נוכל להסתכל על הדברים שוב. אז אם אתם שמים לב, היה לנו כאן נתון שבהתחלה לא השתמשנו בו, זה מעגל שמרכזו על ציר ה X עובר דרך הנקודות 1.4 ו-6.3, שאינן קודקודי המלבן שבציור, אבל אנחנו יודעים שהצלע AB מונחת על ישר העובר דרך נקודות אלה. זה אומר שצלע זו, אם אני מעריך אותה קצת, איפשהו יש לנו את 1.4, ואת מינוס 6.3, אני יכול בערך להעריך, זה לא חייב להיות מדויק, רק כדי שיראה לי הגיוני. נניח שפה יש לנו את מינוס 6.3 ו-1.4, אני מניח שזה משהו באזור הזה. זה אומר שאת הצלע ab אני יכול פשוט למצוא בקלות, יש לנו שתי נקודות, משוואת ישר עובר דרך שתי נקודות, זה כיוון. בהמשך אני בעצם רוצה לחשב את השטח, אז אני אומר, אני צריך את אורכי הצלעות הסמוכות, נניח את BC ואת DC, או זוג צלעות uh, אחר שיביע לנו את זה. אורך כפול רוחב ייתן לי את שטח המלבן. אני אומר, יש לי כאן את המרחק מ-0,0 ל-DC, ואני מסתכל עכשיו איזה כיוון נוסף אני יכול לבוא, למצוא בעצם את, את האורך הזה. של bc. ואז אני אומר, אני לא בהכרח חייב את bc או את AD, אני יכול פשוט כאן, אני שם לב, אנסה להעריך את זה טיפ-טיפה, יכול בעצם למצוא אחר כך את המרחק של ראשית הצירים 0,0 מהישר AB. ואז המרחק הזה שסימנתי פה בירוק הוא בעצם שווה גם ל bc וגם ל ad אוקיי, okay, זה ייתן לנו בעצם את הרוחב. עכשיו אני צריך לחשוב איך אני מוצא בעצם את אה, האורך של המלבן. אז קודם כל אמרנו שאם נמשיך את BC, נגיע לנקודה 3.0, לפי הנתון בסעיף ב'. אז מה שאני שם לב כאן, זה שגם אמרו לי שאם אני אמשיך את AD, אני מגיע למינוס 7.0. אז מבחינה טכנית, ברגע שאני יודע את AB, אני יכול... למצוא גם את השיפוע של BC לפי התנאי לניצבות, מכפלת השיפועים זה בזה ייתן לי מינוס אחת, ויש לי כאן נקודה שעוברת דרך הישר BC. אז אני אוכל למצוא את BC, נסמן לי שזה בעצם הכיוון שלי, נצבע את זה בצבע הזה, ואז אני יכול לקחת נקודה על הישר AD, ולמצוא את המרחק שלה מהישר הזה BC. וזה ייתן לי בעצם את האורך. אז זה קודם כל התוכנית שלי, אני יכול עכשיו לאט לאט להתחיל לכתוב את הדברים. מי שחושב שהוא הבין עכשיו מה צריך לעשות, הוא מוזמן לעצור את הסרטון, לקחת כמה שניות ולנסות לפתור בכוחות עצמו. אוקיי, אז אמרנו קודם כל נמצא את הישר AB. אז קודם כל אני אכתוב אמצע את שיפוע AB. בעזרת הנקודות היה לנו כאן את 1.4 ומינוס 6.3 שעליו אז השיפוע של a,b שווה ל y פחות y, 4 פחות 3 חלקי 1 פחות מינוס 6, x פחות x. בעצם יש לי כאן שביעית. אז יש לי שיפוע, יש לי נקודה, אני אבחר את 1.4, אני כותב עציב m שווה שביעית, פסיק, את הנקודה 1.4 בנוסחה למציאת משוואת ישר. אז יש לי y פחות שיעור ה-y כאן הוא ה-4 שווה לשביעית סוגריים x פחות שיעור ה-x פחות 1. אפשר כבר עכשיו לכפול ב-7 כדי שלא יהיה לנו שברים. נקבל בעצם 7y מינוס 28 שווה ל-x פחות 1. נעביר הכל לאגף שמאל. ונקבל שמשוואת המעגל היא מינוס x ועוד שבעה, סליחה, משוואת הישר מינוס x ועוד שבעה y מינוס 27 שווה ל-0, זה בעצם משוואת a,b. אוקיי, okay, עכשיו אנחנו רוצים בעצם את המרחק של הנקודה 0,0 מהישר. טוב, מרחק הישר a,b מראשית הצירים הוא. אז t שווה ערך מוחלט, אנחנו מציבים את 0,0. זה מינוס 0 ועוד 7 כפול 0 מינוס 27 בערך מוחלט, חלקי שורש של ריבועי המקדמים, המקדם של x זה מינוס 1 אז מינוס 1 בריבוע ועוד 7 בריבוע. אז יש לי כאן בעצם 27 חלקי שורש של 50. אוקיי, okay, עכשיו אמרו לנו שבעצם המרחק של DC, אני אכתוב את זה לפי הנתון, ידוע שמרחק הצלע DC, או CD, מראשית הצירים, הוא שורש 2. ולכן, המרחק בין AB ל-CD הוא, בעצם זה BC ו-AD, אני אכתוב AD שווה ל-BC שווה ל... המספר הזה שמצאנו 27 חלקי שורש 50. פחות שורש של 2. אני בראש בעצם הופך את שורש 2 לשורש של 100 חלקי שורש 50. אני אראה לכם בעצם מה אני עושה. אבל אתם בהחלט יכולים ללחוץ במחשבון. זה בעצם, רגע, פחות שורש של 100 פחות שורש של 50, חלקי שורש של 50. אוקיי, שימו לב, שורש 100 חלקי שורש 50. ככה אני עושה מכנה משותף, זה נותן לי את שורש 2. 27 פחות 10, זה בעצם 17 חלקי שורש 50. אוקיי? אפשר לכתוב זאת בצורה של שבר אסוני כמובן, אבל אני אשאיר זאת בינתיים כך. עכשיו מה שאמרנו, אנחנו נעבור עכשיו למציאת BC. אז אני אכתוב, לפי התנאי לניצבות, ומכיוון ש-AB הנח ל-BC, נכתוב במלבן כל הזוויות ישרות, אז מה שאנחנו מקבלים זה שהשיפוע של AB כפול השיפוע של BC, זה צריך להיות שווה למינוס 1. ואנחנו יודעים שהשיפוע של AB, אם תשימו לב, חישבנו קודם, זה שביעית. אז שביעית כפול השיפוע של BC, אם זה שווה למינוס 1, זה נותן לנו שהשיפוע של BC שווה למינוס 7. הופכי נגדי. עכשיו יש לנו נקודה את 3.0 נכתוב עציב את השיפוע של bc ששווה למינוס 7 פסיק את הנקודה 3.0 בנוסחה למציאת משוואת ישר ואקבל y פחות שיעור ה-y שלנו שהוא 0 שווה ל-7 סוגריים x פחות 3. נפתח סוגריים ונקבל ש-y שווה ל-7x ועוד 21. נעביר הכל לאגף שמאל ונקבל 7x ועוד y מינוס 21. שווה ל-0. זה בעצם משוואת BC. אוקיי? עכשיו כדי למצוא את המרחק בין AD ל-BC, אקח נקודה על AD, את מינוס 7 פסיק 0. נכתוב כדי למצוא את המרחק. בין AD ל-BC אמצא את המרחק בין אה, מינוס 7 פסיק 0 שנמצאת על AD לישר BC. אוקיי, okay. אז זה בעצם יהיה AB ו-CD. AB שווה ל-CD, שווה לקו שבע נכין, ערך מוחלט של 7 כפול מינוס 7. ועוד 0, פחות 21, כל זה בתוך ערך מוחלט, חלקי שורש של 7 בריבוע ועוד 1 בריבוע. אז 49, מינוס 49, מינוס 21, זה מינוס 70, בערך מוחלט זה נותן לי 70, חלקי השורש של 50. ואז אני אוכל לסכן, ולכן... לסכם ולומר, ולכן שטח המלבן הוא SABCD שווה ל-17 חלקי שורש 50 כפול 70 חלקי שורש 50 אז יש לי כאן 1190 חלקי 50. אוקיי, okay, קחו מחשבון, אתם יכולים לחשב זאת. 1190 חלקי 50 נותן לי 23.8. אוקיי? Okay. קחו כמה שניות וודאו שכל התרגיל ברור לכם לחלוטין ואם עדיין יש לכם שאלות אתם כמובן מוזמנים להגיב ולשאול אם הכל היה ברור נא לכתוב לי שהכל ברור עברו כעת לטבלת המעקב סמנו את תרגיל 1 והתקדמו לתרגיל 2 שיהיה לכם בהצלחה וכרגיל כל מי שיוכל לעזור לפרסם את אתר דני בן יצחק לכל המכרים שלו למורים להורים של תלמידים אחרים אנחנו נודה לו מאוד תודה ולהתראות בהמשך.